איתמר באור כחול צהוב, אני ואת מצליבים מבט. ברוכים הבאים ללוק אירועי בוטיק. אנחנו כאן בנשף העלייה של מכבי שעריים לליגה א', מתכוננים לסרט הגדול מכולם של איתמר מורז שהם חיכו לו כל כך הרבה זמן. אנחנו כאן נעבור בין האוהדים והשחקנים לראות את ההתרגשות שהם חווים איתה. מתכוננים לשנה הבאה לליגה הלאומית ושיהיה בהצלחה. הכי יפה במסיבה, רק בשבילך אני בא, איתך אני עף לתוך הבוקר הבא, רוצה כולך כי כשהלב משוגע, אני מוכן בשבילך למות מאהבה. אנחנו נחכה לסרט ואתם תהיו איתנו ביחד ותראו את כל ההפתעות בסרט. אני לא יכול לדבר יותר מדי. אנחנו מחכים לסרט של איתמר בכיליון עיניים כי עדיין לא ראינו אותו, והמשחק נגד אזור נורא מרגש וכולם בהתרגשות וצמרמורות כדי לראות את הסרטון הזה. אני באופן אישי מאוד נרגש. סרט מותח הולך להיות, אני מרגיש שהוא יהיה סרט טוב. ראיתי ככה הצצות קטנות כאלה, אז אני בטוח שהולך להיות סרט מרגש ומהנה. לא שומעים כלום. מתרגשים לסרט של איתמר? אנחנו, כשמזכירים את השם איתמר, כבר מתרגשים, קודם כל. בזכות איתמר מורז וכל הצוות הצלמים, אני חזרתי למגרשים אחרי 12 שנים. א', אנחנו נראה לי שהתרכזנו בשביל זה. אנחנו מחכים לסרט הזה, בודקים ביוטיוב יום יום אם יעלה, אולי, בסוף הבטיחו לנו שזה יהיה כאן בנשף, ואין יותר מתוק מזה. אנחנו מחכים לזה, מפרגנים לכל מי שטרח, גם לחבר'ה שכאן שמצלמים, גם לאיתמר, לכל השותפים שלו. אני נרגש, אני באופן אישי מחכה לזה מאוד. כן, אנחנו מאוד מצפים ומתרגשים כבר לראות את הסרט. כל פעם שאני רואה את הקטע של המשחק נגד אזור שעלינו ליגה, זה צמרמורות בכל הגוף. באמת, אנחנו מצפים וחסרי סבלנות לראות את זה. איתמר מפתיע מפעם לפעם, אני בטוח שיפתיע אותנו גם עכשיו. הצלם והעורך המדהים איתמר מורז, איפה מחיאות הכפיים לאיתמר מורז? איתמר, תודה. אנחנו לקראת הסיום, הכדור החופשי הזה לזכות אזור, ורותם עם הנגיחה שם את זה בפנים, 2-1. האם המשחק הזה עדיין לא גמור? שניות הסיום של תוספת הזמן במשחק. והנה שריקת הנעילה, מכבי שעריים עולה לליגה א'. חגיגה ענקית של 5,000 מאוהדי הקבוצה ביציעים, באצטדיון בראשון לציון. מכבי שעריים, ברוכה הבאה לליגה א'. אוי, כמה מרגש לראות את שעריים עם אלפי אוהדיה עולה ליגה. את הנשמה ואת הלב. עלינו ליגה בנחם, בסדר, רגע, תצליחו. שבין לקחת ולקבל, לתת כשאתה אוהב, או תלמד לתת אתה לומד עם אין מילים, מרגש, מפעים, מדהים. אני חושב שזה דבר ענק ומזכרת מדהימה. ראינו שבכית במהלך הסרט, מה אתה יכול לומר לאיתמר מורז על הסרט? הוא אדם ענק שעשה דבר
שליגת העל יכולה לקנות בנו, ואני חושב שהוא יהיה איתנו הלאה ויהיה איתנו צמוד, ואני חושב אנחנו נעשה, הלוואי נעשה היסטוריה, נעלה ליגה לאומית. אין מילים, באמת היה מרגש. איתמר עשה את זה בגדול כמו כל העונה, כמו כל התקצירים שלו. מגיע לו את כל הקרדיט, באמת. הסרט היה מצוין, רואים שהוא עשה את זה מהנשמה ומהלב. רוב התשבחות מגיע לאיתמר מורז וכל צוות הצילום. היינו מועדון קטן ואף אחד לא האמין שנעשה את מה שנעשה. ולפי דעתי איתמר מורז צריך לחבר את כל הדרך באמונה, גם של חברי ההנהלה, גם של האוהדים, גם של השחקנים, להוכיח שמועדון קטן ושל שכונה שכאילו לא הרבה ידעו עליה ולא האמינו שהיא תצליח לעשות את הבלתי אומן אחרי כל כך הרבה שנים בליגות הנמוכות, לעלות לליגה גבוהה. הרגשתי גנון במשחק עוד פעם, מרגש מאוד. יש! מה אתה יכול להגיד על הסרט? הוא הצליח להוריד לי דמעות, אין דברים כאלה. איתמר, אתה מספר 1. כל האיתמר. איתמר בריבוע. תודה רבה. איתמר, כמו שציפינו, עשה לנו סרט גדול, ריגש אותנו, הוא מיצה את כל העונה הזאת, השאיר רק דמעות לשחקנים פה, ונתן לנו את החשק והחכות לשנה הבאה. אמרתי גם לפני שהצגתי את הסרטון, דיברו כאן הרבה אנשים הערב, יש אנשים שמדברים, יש אנשים שעושים. איתמר מורז הוא מאלה שבעיקר עשו ועשו. הסרט היה יפה מאוד, זה חבר טוב שלי במקרה עשה את הסרט ועשה אותו כאוהד ועשה אותו מאוד מרגש ואני אוהב אותו, איתמר אתה ענק. זה מסכם את העונה? סיכום הכי יפה לעונה עם סוף הכי טוב בעולם, לא יכול להיות יותר טוב מזה. מרגש מאוד, סיכם את כל המשחק, את כל מה שעברנו, כל המתח, כל הפורקן. ואנחנו מקווים שאיתמר ימשיך לצלם אותנו גם שנה הבאה, כדי שכל המדינה תוכל לראות את הקבוצה ואת האוהדים שלה, כי זה דבר שאין בארץ. איתמר, התודה איתי!